תודה. תודה. תודה למדריכות הניצנים. תודה לילד וראשי המדריכות הנדירות שלנו. שמשקיעים בנו, והנה יאיה החמוד. תודה רבה שאתם מדריכות שלנו, אוהבות אתכם שבט נבטים. תודה למדריכות המושלמות שלנו, גלבן והדסה. תודה למדריכות האהובות על כל ההשקעה, ותודה לריקה גומלרי. תודה לשחר ורמי המדריכות המושלמות. אבי ובריאל היקרים. תודה רבה על כל ההשקעה, הסבלנות, האכפתיות והכיף שאתם מביאים לכל פעולה. מעריכים ומוקירים שבט מעלות גדולים. המדריכים האלופים שלנו. תודה למדריכים שמשקיעים בנו, מעריכים את זה.